והפעם כמה מספרים על התעמרות. 1 מכל 3 עובדים יעבור במהלך הקריירה שלו התעמרות משמעותית וקשה. חלק מהאנשים יעברו התעמרות מספר פעמים. גברים מתעמרים במידה שווה בגברים ובנשים, ולעומת זה נשים מתעמרות פי 2 בנשים מאשר בגברים. 75% ממקרי ההתעמרות נעשים על ידי הממונה הישיר או על ידי מישהו מטעמו. בשאר המקרים זה יכול להיות קולגה או כל מי שנחזה להיות בעל כוח, וחשוב גם לזכור ש5% מהתלונות על התעמרות הינם חד משמעית תלונות שווא. ולאור הנתונים הדי מבהילים של היקף התופעה, יכול להיות שאת או אתה עוברים התעמרות ולא בטוחים בכך, ואני כמובן מקווה שלא, אבל ככל שתרצו יותר לתקף את ההרגשה שלכם ולדעת אם אכן מה שאתם עוברים הוא בגדר התעמרות או התנכלות, אני ממליץ לכם לקרוא את הספר, יש בו הרבה מאוד חומר שיעזור לכם להבין נכוחה את המצב.